אנחנו עוסקים במשנה הראשונה של פרק חלק. עיקרה של המשנה, אלו שאין להם חלק לעולם הבא. חשוב מאוד לשים לב למה שעולה מתוך המשנה. לא כתוב כאן במשנה שמי שמחלל שבת אין חלק לעולם הבא. לא כתוב אפילו שמי שעובד עבודה זרה אין חלק לעולם הבא. כל אלו, אם זה היה בעדים או בהתראה, הם חייבים מיתת בית דין. אבל למרות שהם חייבים מיתות בית דין, למדנו שכל ישראל יש חלק לעולם הבא. והסבירו המפרשים לומר שאפילו אם אדם חייב מיתת בית דין, בכל זאת יש לו חלק לעולם הבא, יש אפשרות שהמיתה תכפר. מה שכתוב כאן הוא שמי שאין חלק לעולם הבא, זה המנויים כאן במשנה, אומרים תחיית המתים מן התורה ואין תורה מן השמיים ואפיקורס. זאת אומרת, מי מאבד את העולם הבא? מי שלא מאמין. מכאן משמע שעניינה של האמונה גדול יותר מאשר עניינו של קיום המצוות. שלא נטעה חס ושלום. ודאי שאנחנו גם מאמינים וגם מקיימי מצוות. אבל דבריי מכוונים כנגד שיטה שאומרת שהיהדות היא יהדות של מצוות, היא חוקים והלכות, אבל האמונה יכול כל אחד לחשוב מה שהוא רוצה. או בסגנון רך יותר, שוודאי שאמונה זה דבר חשוב, אבל אין בדבר הזה כללים ואין הלכות ואין פסקים, ומלבד עצם האמונה אז יכול אדם לחשוב מה שהוא רוצה. ובאמת השיטה הזאת היבשה שהזכרנו אותה היא שיטתו של אבי ההשכלה משה מנדלסון, שכבר הוכיחו שהיא שאובה משיטתו של הפילוסוף מאמסטרדם שפינוזה, שיש לו גם תלמידים עד היום. צריך להזכיר שלא שתבלבלו בעניין הזה, אז לכן אני אזכיר את שמו, והוא פרופסור לבוביץ', שגם הוא דגל בשיטה הזאת באופן כללי. של מי? משה מנדלסון. הוא היה כופר? מה? משה מנדלסון היה כופר? הוא היה כופר, כן. שפינוזה? הוא היה כופר. שפינוזה היה הכופר הגדול, וגם מנדלסון באחריו. ואלו שגרמו לאחר מכן ליציאה גדולה של בהתחלה מן האמונה, ולאחר מכן מן המצוות של חלקים גדולים בעם ישראל. ולכן אני מזכיר זאת גם משום שאני מניח שתתקלו בהמשך הלימודים שלכם, אחד שתלמדו בדעות הללו. אז לכן אנחנו צריכים להעמיד את הדברים על תילה, את הדעת על תילה, את האמונה על תילה. וצריך לדעת שמי שמאבד את חלקו לעולם הבא, שזה אחד הביטויים החריפים יותר שאנחנו מכירים, נאמר על מי שכופר בעיקרי אמונה שמופיעים כאן. אז ברור, ויש לומר זאת, שכמו שבענייני הלכה, אז אנחנו מוצאים מחלוקות רבות, כפי דעת הרמב״ם בעוונותינו, מתמעטות הדורות, אז נוצרו מחלוקות בהלכה. אז ודאי שיש גם מחלוקות באמונה, זה אפשרי. ויכול להיות שבענייני אמונה אין הכרעה, ואפשר לומר שאלו ואלו דברי אלוהים חיים, כמו שנאמר בענייני בית שמאי ובית הלל, בהלכה, כך גם בענייני אמונה, הדבר הזה אפשרי. באמת אנחנו מוצאים שיטות שונות, לא בעבודת השם, שזה ברור. לפעמים בענייני אמונה יכולה להיות מחלוקת. אבל בכל זאת אנחנו מוצאים שענייני אמונה זה לא הפקר. זה לא הפקר. ולא לחינם אנחנו מוצאים שגדולי ישראל שבכל הדורות התאמצו לברר את האמונה הישראלית. אנחנו מכירים ודאי את ספרו של רבי יסעדיה גאון, שהוא כותב על האמונות והדעות. זאת אומרת, הוא מתאמץ, לא כתב את זה מעצמו,
הוא לא כותב את הדבר הזה שזה המצאה שלי, שזה הדעה שלי, אלא עיקרי האמונות והדעות של הוא כותב שמה, זה אמונות ודעות של משה רבנו, שהוא מברר אותם בחקירה שכלית כדרכו. או כיוצא בזה הרמב״ם, שכתב ספר שלם, מורה נבוכים, משום שתעני אמונה אי אפשר להשאיר הפקר. ואומנם יש לו דרך מאוד מסוימת לאופן שבו הוא מברר את הדברים, אבל הכל פנים ודאי שיש לו עיקרים, ויש לו, והרמב״ם אולי אפילו חריף יותר מאשר כולם. כשהרמב״ם כותב, שפי דעתו יש 13 עיקרים, עיקרי אמונה, ומי שכופר באחד מ-13 עיקרים הללו, לפי הרמב״ם, כפי שהוא כותב בהקדמה לפרק חלק, אז אם הוא כופר באחד 13 עיקרים הללו, הוציא עצמו מכלל ישראל. מספיק שהוא כופר באחד מ-13 הללו. למשל, אם הוא לא מאמין במשיח, אז הוציא עצמו מכלל ישראל. הוא יכול להיות האדם הזה יהודי שמקיים תורה ומצוות בדקדוק, ושומר שבת וכן הלאה, אבל לפי הרמב״ם, אז הוא כופר, באחד בית ג' עיקרים, הוא הוציא עצמו מכלל ישראל, שזה ביטוי מאוד חריף, שיש לה אפילו משמעות הלכתיות. ואמנם חלקו על הרמב״ם, מחלוקת, חלקה מחלוקת חלקית, וחלקה מחלוקת עקרונית. למשל, רבי יוסף אלבו אומר שיש רק 3 עיקרים, ולא 13, ועל ידי זה הוא מצמצם את העניין, ואומר שאי אפשר לרדת לפירוט כזה שכל אחד, שמי שכופר באחד מ-13 הללו, אז הוא כבר הוציא עצמו. אבל באופן כללי יש לנו 3. מציאות השם, תורה מן השמיים, ושכר ועונש. וכבר הזכרנו בשיעור הקודם, ש-13 העיקרים של הרמב״ם כבניין אחד, הם מחולקים ב-3 חטיבות. אבל לכל פנים אנחנו מוצאים שיש עיקרים. וגם הברבנל שחלק על הרמב״ם, והרב יוסף אלבו, ואמר שאין בכלל עיקרים, ואין לציין בענייני אמונה דבר שהוא עיקר יותר מאשר חברו, והכל הוא אחד, אבל הכל פנים ודאי שגם הוא יסכים שהאמונה היא לא הפקר, היא לא פרוצה. אברבנל. ולמעלה מזאת, אנחנו מוצאים בפרשה של זקן ממרא, בפרשה של כי יפלא ממך דבר למשפט, בפרשת שופטים, כי יפלא ממך דבר. מה זה דבר? בבבלי אמר דבר זו הלכה. זאת אומרת שיש ספק בעניין הלכה למשה מסיני, אז וקמת ועלית. זאת אומרת צריך לעשות בירור מה באמת נמסר בענייני הלכה, הלכה למשה מסיני. אבל בירושלמי כתוב כי יפלא ממך דבר למשפט. מה זה דבר? זו אגדה. אז מדברי הירושלמי עולה, תורתה של ארץ ישראל כתוב, שהסנהדרין גם מבררים גם בענייני אגדה. בענייני אגדה הכוונה היא אמונות ודעות. ויש בזה אמת ויש אי אמת. ולא הכל פתוח, ויש בזה גם הכרעת הלכה. ולא רק זאת, אלא אפשר אולי אפילו לדייק, שהרי זו הפרשה, שאם אדם חכם יורה בענייני אמונות ודעות שלא כפי שירו הסנהדרין, יהיה לו דין שזקן ממרא. ואין ביטוי חריף יותר מאשר הירושלמי הזה למה שאנחנו אומרים שיש עקרונות של הלכה, של האגדה, ואפילו פסיקה בהלכה, שבזה יש מחלוקת עם של פסיקה. ובזה כבר נחלקו, וידועה שיטה שאין לימדים בדברי האגדה, והכוונה היא שלא לומדים הלכה אולי בדברי האגדה. ויש שרצו לומר בעקבות רבי שמואל הנגיד ועוד מן הגאונים שרצו באמת להגיד שרואים שזה פסיקת הלכה, וזה אפשרי באמת. אבל הכל פנים ברור, שהכל פנים זה לא הפקר, ולא לחינם הרמב״ם עורך את ספרו לפי 13 העיקרים. שאתם יודעים שהוא פתח את ספרו ההלכתי, התכוונתי לומר, את היד החזקה, הוא פותח בהלכות יסודי התורה. ומה עם יסודי התורה? ענייני אמונות ודעות. ואחרי שהוא מברר שהתורה כולה קיבלנו אותה מפי משה רבינו, ומשה רבינו קיבל מפי הגבורה, אז הוא אומר, עכשיו אפשר להתחיל ללמוד את התורה. אז לכן אחרי מדע, שזה שתי החטיבות הראשונות,
הוא פותח בהתחלה בחטיבה הראשונה של מציאות השם, ייחוד השם וכן הלאה, ובאחרי זה לחטיבה השנייה של התורה, של תורה מן השמיים, ואז מתחיל, אז הוא מתחיל ללמד את התורה. ואילו כל 13 ספריו האחרים, שהם סידור תורה שבעל פה. התורה, הכוונה היא תורה שבעל פה, ההלכה, שהיא תורה שבעל פה. והוא חותם את ספרו, את ספר משנה תורה שלו, את היד החזקה, בסוף החלק האחרון, החלק ה-14, הוא חותם אותו בשכר ועונש. כלומר, הרמב״ם ערך את ספרו על פי התבנית של י"ג עיקרים. עד כדי כך, היסוד הזה של העיקרים הוא מאוד חשוב. ואני מבקש להביא כמה דברים של הרב בעניינים הללו. ראשית, לגבי מה, כלפי מה שאמרתי עכשיו, מה שהזכרנו, את ההלכה, שגם בענייני אגדה, בענייני אמונה, יש בדבר הזה הלכה, אז נזכיר איגרות של הרב, איגרת קוף ג' ואיגרת תף רי צדיק, שתי איגרות מאוד חשובות, שבהם הרב מברר את שיטת הירושלמי, תלמודה של ארץ ישראל בעניין הזה, בעניין הזה שאנחנו הזכרנו, ואני רוצה לציין לעיון, תעיינו בבקשה בשני מאמרים שקשורים למה שאנחנו מדברים כאן עכשיו מתוך מאמרי ראייה. מאמר אחד שנקרא הערת הרב, כלומר הערה של הרב, שהוא נתפס בספר הגלות בתוך הגאולה, שיצא בזמנו של הרב קוק. זה מופיע במאמרי ראייה חלק א' עמוד 42, ושם הרב כותב שאנחנו לא נחזור אל הטעות של ההשכלה הברלינית. ההשכלה הברלינית זו ההשכלה שעשתה שמות בעם ישראל, מיסודו של משה מנדלסון, שהיה שומר מצוות עוד בהתחלה, והוא גרם לפרצה גדולה. וכאן הוא מביא הרב דברים שאמר דוקטור אחר, שהם דומים לתוכן של ההשכלה הברלינית. כי אמנם יש ליהדות אמונות ועיקרים הנוגעים לדברים שהם למעלה מן הטבע, ככה הם קוראים לעניין של הקדוש ברוך הוא, למעלה מן הטבע, אך מעולם לא שמה היהדות לחובה על איש להאמין באופן ידוע ומסוים בדברים כאלה. זאת אומרת, אין חובה להאמין דווקא באופן מסוים, והאמונה זה דבר פתוח. ועוד, היהדות מודדת את נאמנות היהודי לדתו לא על פי רעיונותיו ומחשבותיו, כי אם על פי מעשיו, אם הוא מקיים את התורה ואת המצוות ואת החוקים או לא, וזה המדד היחיד. וזו היא גם דומה לתורה הליבוביצ'ית, שמופיעה בספריו או מאמריו. וכמובן, אנחנו יוצאים בחריפות נגד הדברים הללו, שהרי ביסוד הדברים מופיע במשלב ברכות, שקודם מקבל האדם על עצמו עול מלכות שמיים, ואחרי זה יקבל על עצמו עול מצוות. זאת אומרת, המצוות לא עומדות לבדם, וגם אם אדם מקיים את המצוות, אבל לא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, אז הוא לא מאמין, אז הוא לא מאמין במדרגות השונות של חוסר האמונה. איני קורא לו שם, אבל לכל פנים הוא לא מאמין. והרב יוצא נגד הדבר הזה, הוא אומר, אנחנו בני אברהם אבינו. אברהם אבינו השתבח במה שכתוב, והאמין בשם, ויחשבה לו צדקה, ולכן אין קץ וקילוס לספרי האמונה שפוזרים בכל הספרות שלנו, שחובתנו להגות בהם, והם מכוננים את האמונה שלנו, שהיא היסוד של הכל, האמונה, והאמין בשם, המאמין הגדול, זה שפחו של אברהם אבינו, אנחנו משתבחים בו, אנחנו לא רק יהודים של מצוות, אלא אנחנו לא מכונות אוטומטיות, בלשונו של הרב, לקיים מצוות, אנחנו בראש ובראשונה מאמינים, ומכוח האמונה אנחנו עושים את המצוות. וזה, הרב כותב הדבר הזה, אמנם לא מעיין שלנו, הוא כותב שזה קשור לעיין של הגאולה, הוא כותב משהו אחר. ועוד כדאי, וזה עוד אנחנו נוגעים בדבר הזה, בדברים שאמר הרב צבי יהודה, שהוא אמר 25 פעמים בתורה, מופיע היסוד הזה של קיום מצוות מתוך קבלת עול מלכות שמיים. דבר ראשון, עול מלכות שמיים. ואנחנו מתחילים, דבר ראשון תמיד, את היום שלנו, בקבלת עול מלכות שמיים. ומתוך כך קבלת עול מצוות. אבל באמת, העניין של האמונה יש לו שתי דרכים. מצאנו, אם אנחנו מסכמים
את הדרכים של רבותינו, ככה כותב הרב בהרבה איגרות, יש דרך אחת של בירור האמונה על ידי חקירה שכלית, כמו שהשר עסק בספרו אמונות ודעות, וכך עשה הרמב״ם במורה נבוכים לפי שיטתו, וכך עשה אברבנאל, וכך עשו עוד אחרים ונוספים, חובת הלבבות, ויש הדרך של המסורת, אבל לא על הבירור השכלי אלא יותר על המסורת. אבל אנחנו רואים, כמו רבי דה לוי וכמו אחרים, אבל אנחנו רואים שכך או כך כל גדולי ישראל אלו נחלצו לבירור האמונה. ואם לא כך חשוב מה אתה חושב, ולא חשוב כך מה אתה מאמין, או העיקר הוא שהאמונה שלך תהיה כללית אבל לא פרטית, והפרטים לא כך חשובים בדיוק איך אתה מאמין ובמה אתה מאמין, ויש כאלה שאומרים אנחנו מאמינים בעצם מציאות השם, זה הרי ברור, כן? או אפילו מאמינים בתורה מן השמיים, אבל בפרטים, נו, אפשר פה ואפשר שם. מה שיוצא מתוך העניין הזה, שנראה שיש לזה הרבה סעיפים והרבה פרטים, אז האמונה הזאת היא אמונה רפויה. ואנחנו יודעים שבדרך כלל מי שאמונתו רפויה, בסופו של דבר גם קיום מצוותיו הוא רפוי. ואפילו אם הוא בעצמו, כן נקיים את המצוות, אבל בדורות הבאים זה בא לידי ביטוי. אז בניו ונכדיו, באמת, אנחנו נמצא אותם יוצאים לתרבות רעה באופן מבהיל ממש. הם מגיעים לכל מיני מחוזות, ומי שמבין למה אני רומז, אז מבין, ומי שלא, אז ישאל את מי שמבין. אז כפי שאנחנו אמרנו, הנזכרים כאן, שאלה חלק העולם הבא, נזכרים שלושה. דת חכמים שלושה. האומר אין תחיית המתים מן התורה, ואין תורה מן השמיים, ואפיקורס. באמת, כבר הזכרנו ששלושת הנזכרים כאן עולים כנגד שלושת העיקרים של רבי יוסף אלבור, ואת הוא אומר שכאן עולים שלושת העיקרים שלו. שלושת העיקרים שלו, שלפי הסדר, זה מציאות השם. כנגד זה אפיקורס. שאפיקורס יש איזה הגדרות רבות וזה מאוד רחב, אבל דבר פשוט הוא שהוא כופר במציאות השם. תורה מן השמיים זה מפורש. השלישי אומר אין תחיית המתים, זה כופר בשכר ועונש, שזה העיקר השלישי. וכבר אמרנו שהסדר צריך להיות הפוך, זה מתחיל קודם מהעיקר, העיקר הוא האמונה במציאות השם, ומזה משתלשל תורה מן השמיים, ומזה רק בשכר ועונש. אבל כיוון שהסוגיה כאן עסקה בנושא של העולם הבא, אז התחילו קודם מאומר אין תחיית המתים, ולאחר מכן עברו לתורה מן השמיים, ובסוף סיבור בקורס, אבל הסדר בעצם הוא צריך להיות הפוך. איך בן אדם בדתי מה זה דתי? הרי מה זה דתי? דבר ראשון מה זה דתי? מה זה דתי? מה זה דתי? המילה דת מאיפה היא? איפה אנחנו מוצאים אותה פעם ראשונה? יפה, מה זה המילה דת? חוק. אז זה בדיוק, דתי זה מי שמקיים את החוקים. אבל מקיים את החוקים זה עדיין לא אומר שהוא מאמין. למה הוא עושה? כי זה טוב ומועיל להרבה דברים. זה טוב לבריאות. אנוכי השם אלוקיך. אני אמרתי, יש ודאי שקשה להגיד שיש דתיים שלא מאמינים במציאות השם. זה קשה להאמין. אבל זה לא מפותח הרבה מעבר לדבר הזה. כי השאלה היא עד כאן האמונה המפותחת הוא מגיע. כפי שיש לזה, יש לזה הרבה מאוד סעיפים, כפי שאנחנו מיד נראה. בסדר? הרמב״ם, נראה איך הרמב״ם, איך הוא מפתח, כמה עשרות סעיפים נכללים בתוך שלושת העיקרים הללו. אז לכן צריך לדעת שזה מאוד רחב, רק תמיד כל דבר זה שורשים. בעצם אתה מביא אותנו לנושא של העיקרים, אני כבר אמרתי, הזכרתי שיש מאמר העיקרים של הרב קוק, שוב במראי ראייה, זה מופיע בחלק הראשון, שהרב קוק מדבר על תפיסת העיקרים של הרמב״ם וראי אלבור לעומת אברבנאל. והרב מאמר מאוד חשוב, הוא מסביר למה באמת נכונה התפיסה הזאת. כלומר, אפשר באמת להביא את התפיסה שאומרת, של אברבנאל, שאומר אין עיקר, וכל האמונה כולה, כחד המחתה, וכולה שווה. איך אפשר להבליט דבר למעלה מדבר אחר? והרב קוק עונה שכל דבר בעולם בנוי מתמצית, ממרכז, והוא בעצם זה שממנו מתפשט הכל. כמו שהדבר הזה נכון לגבי האדם, שהוא מתחיל מתא אחד, ובתוך התא הזה, בתוך תא החיים, נמצאים כל התכונות של האדם. ומזה צומח באופן מפליא אדם שלם.
ולאחר מכן באדם עצמו אנחנו רואים שיש מרכז החיים. מרכז החיים זה המוח, שהוא שולח את כל האותות לכל הגוף, ובמותו של המוח מת האדם. מת האדם. אז מבינים שלא כל החלקים שווים, כולם חשובים, פחות או יותר, אבל יש מרכז. וכך בעצם כל הבריאה כולה, שכידוע כל הבריאה כולה התחילה, כפי שהרמב"ן אמת לנו מתורת הסוד, התחילה מנקודה אחת והלכה והתפשטה. וגם התורה היא ככה, יש, זה הכל פועל באופן של תרכיז שהולך ומתפשט. כך למשל, אפשר באופנים שונים לומר שעשרת הדיברות זה התרכיז, וידוע מה שהראשונים יסדו בעזרות שלהם, זאת אומרת, במה שהם כתבו את סדר המצוות, יש איזה שמות שונים, וכתבו עזרות, דענו את 613 המצוות על יסוד עשרת הדיברות. כלומר, אלו הראשים, אלו ראשי פרקים, שמתוכם מתפרטים 613 מצוות, ויש עוד שאתם יודעים שאושר פשט משפטים, זה פירוט של עשרת הדיברות, תקראו את ההקדמה של דעת מקרא. אז תמיד בחיים יש תמצית, התמצית הולכת ומתפשטת. והרב מסביר יפה מאוד למה הדבר הזה חשוב לחיים. כלומר, למה הדבר הזה, דווקא הדבר הזה מבטא את החיים יותר מאשר לומר שהכל שווה. ויש מעלות, בתפיסה הזאת יש מעלות בשתי התפיסות. וזה מאמר מאוד חשוב. אפשר לקרוא את העניין הזה במאמרי ראייה, התפיסה של העיקרים. אז גם כאן, בעצם, יש פה בעצם שלושה עיקרים, אבל שלושה הללו הם רק ראשים, שכפי שנראה ברמב״ם הם מתפשטים עוד ועוד. אולי בהמשך אנחנו נעמוד על הרמב״ם הזה. אז בואו נמשיך עכשיו אל את המשנה. כן. אתה רוצה לשאול משהו? כן. נראה לי שאלה, אני לא יודע, הראש שלו, לא שמעתי, למה זה הפוך? למה סדר הפוך? שאנחנו, אני עניתי גם פעם הקודמת, שהנושא כאן הוא עולם הבא. כל ישראל יש לפרק העולם הבא, והנושא של הפרק הוא עולם הבא. ועולם הבא, תקעת הביתים, זו שאלה טובה כאן, נדבר על זה בהמשך. אולי, כן? עוד מעט נדבר על הנושא הזה, אז זה בעצם הנושא. אז אחרי הוא מתחיל, מה אומר, אין תחיית המתים. אז מכאן זה מתחיל. ואחרי זה, וכיוון שהוא התחיל בזה, אז עובר תורם לשמיים והוא מסיים באפיקורס. זה צריך להיות הפוך. ברור? אז כבר דיברנו על הפתיחה של כל ישראל שלכם לעולם הבא, ואלו שלכם לעולם הבא, על הסתירה שיש פה לכאורה. כל הבת אומרת שכל ישראל יש להם. אחרי זאת אומר, ואלו שאין להם. אז משמע שלא כל, אז למה אתה כותב כל? יכולת הרי לכתוב גם ישראל יש לחלק לעולם הבא. אולי חסר שום דבר. אלו אומרים שבו וכלי, עם ישראל יש להם, חוץ ממי שאין לו. אגב, למה את כתוב ואלו שאין להם, ולמה לא כתוב חוץ מה? אז דיברנו בשבוע שעבר, הבאנו דברי התפארת ישראל, שבסופו של דבר יש גרעין בנשמת כל יהודי שהוא לא עובד. זוכרים בתפארת ישראל, בשבוע הקודם? נכון? לפני שבועיים, כן, לצערי, לפני שבועיים. אבל לכן קשה לזכור, אבל אנחנו דיברנו על זה בהרחבה. כן, הדבר הזה, ולכן באופן בסיסי אפשר לומר שכל ישראל יש לרגל לעולם הבא. ועוד אפשר לומר כאן, ועוד אומרים, שבאמת, אפילו אלו שנמנו כאן, שלושת אלו, יש תיקון, כגון על ידי תשובה. שיכולים על ידי תשובה לחזור ולהיות באלה שיש לעולם הבא. אז לכן באופן בסיסי, כל ישראל יש לרגל לעולם הבא. אם אתה אומר חוץ מה, אז הם כבר נדחו כביכול. הם אומרים, לא, הם לא נדחו. אלא תדעו לכם שאתם בסכנה, לא ילכו לעולם הבא, אם אתם תמשיכו הלאה בהשקפות המוטות שלכם. אז לכן, זה נמנה, ואלו שאין להם, אבל תזכור תמיד שכל ישראל יש. ואתה יכול להיות בבחינת כל ישראל. אז מי הם השלושה? הראשון, האומר, אין תחיית המתים מן התורה. אמרתי, הביטוי חוץ מה מוציא אותם. ואנחנו אומרים, לא, הם לא יוצאים. הם תלויים ועומדים. שאם יעשו תשובה, אז הם יחזרו. ולמה כל ישראל? למה כל ישראל? כי זה ביארנו בשני שיעורים. למה כל ישראל? שדווקא ישראל ולא אומות העולם. שני שיעורים דיברנו על זה. למה כתוב כל ישראל? כל ישראל ולא ישראל. כי המילה כל באמת באה להגיד, שבבסיס כל ישראל.
ואפילו השלושה האלה יכולים לחזור. זה הסבר אחד. והסברנו הסבר נוסף, שיש גרעין, ולגרעין הזה כל ישראל ויהיה מי שיהיה, הגרעין תמיד נשאר. גרעין הנשמה האלוקית. אבל זה כפול, אנחנו גם כותבים את כל ישראל, וגם כותבים חוץ. כן, אנחנו מיותר. כי אמרנו חוץ מזה, זה בשביל להגיד שאם יש להם דרך חזרה, וכל ישראל זה... אז אני אומר, זה שני תירוצים נפרדים. זה או זה או זה. אני אמרתי שני תירוצים יש. בסדר? טוב. אז הראשון הוא אומר את תחיית המתים מן התורה. מה זה אומר את תחיית המתים מן התורה? הוא מאמין בתחיית המתים או לא? תראו את הרש"י בבקשה. אומר רש"י שכופר במדרשים, תרשם בגמרא לקמן, מיד תחיית המתים מן התורה. הסוגיה הראשונה תעסוק בדבר הזה, והוא כופר בדרשות. אנחנו נראה שיש דרשות שונות שאולי הוא מתקשה לקבל אותן, יש קושי בדרשות הללו. אז הוא לא מקבל את הדרשות. ואפילו הוא יהיה מודה ומאמין שיחיו המתים. אלא דלא רמיזה באורייתא כופרו. הואיל ועוקר שיש תחיית המתים מן התורה. מה לנו ולאמונתו? וכי מהיכן הוא יודע שכן הוא? איכר כופר גמור. אתם שומעים מה שרש"י אומר כאן? רש"י אומר, מדובר באדם שהוא מאמין בתחיית המתים. רק הוא אומר, כל הראיות שהבאת לי שתחיית המתים יש להם רמז בתורה, זה ראיות חלושות. לא מאמין, לא מקבל אותם. אז הוא אין לך לעולם הבא, הוא מאמין בעולם הבא, הוא מאמין בתחיית המתים. אבל בגלל שהוא לא מאמין שזה רמוז בתורה? שזה רמוז בתורה, ככה רש"י אומר. לא נראה לך. קשה לך על זה, נכון? אתה לא היחיד. אתה לא היחיד. תראו בצד, כתוב אתכם בצד, כתב באר שבע שאין זה מדברי רש"י. אתם יודעים איזה באר שבע? יש שוט שקרא שוט באר שבע, קדמון. אז השו"ת באר שבע, סימן י' אומר, לא יכול להיות שרש"י כתב את זה. כי זה לא נכון. הוא מאמין בתחיית המתים. טוב, יש לו קושי עם הדרשות, אז בגלל זה הוא מאבד כל העניין. מי שלא מאמין בתחיית המתים, הוא, אין לו. למה? נראה מיד, זה מידה כנגד מידה. לכן הוא אומר, כל זה אומר, תלמיד טועה כתבו. זה לא רש"י. ולכן, באמת יש גרסאות אגב. יש גרסאות אחרות במשנה, שכתוב, האומר את תחיית המתים. ומי שאוסיף מן התורה, התוספת הזאת היא תוספת שבאה אחר כך. אבל במקור, במשנה, התנאים כתבו, האומר את תחיית המתים. ויותר מאוחר, כבר אולי גם אחרי רש"י, בא מישהו והוסיף מן התורה, וזה נכנס. נכנס לתוך הפירוש של רש"י, ואתם יודעים שתמיד הגרסה בגמרא היא גרסת רש"י. אתם יודעים את היסוד הזה, כן? כי תמיד רואים ברש"י כתוב אי גימל. אי גימל, אחי גרסינן, כך וכך. וזה בדיוק הגמרא, אז מה צריך להגיד אחי גרסינה? התשובה היא שרש"י כתב קונדרס. רש"י בירא את כל הנוסחים שהיו בימיו. הוא אמר מכל הנוסחים אחי גרסינה. וכיוון שהוא בירר באופן מדוקדק את כל הנוסחים, אז הנוסחה שכתב רש"י היא זו שנתפסה. היא זו שהתקבלה כנוסח המדויק. אמנם לפעמים לא קיבלו, ובעלי התוספות לפעמים אומרים שצריך לשנות, וכן ראשונים אחרים. אבל בש"ס שלנו נתפסה גרסת רש"י. אז לכן נכנסה הגרסה הזאת, כי כך אומר רבי הרשבע, אבל במקור כתוב אין תחיית המתים. ויש מי שהסביר שבאמת אפילו אם הוא אומר אין תחיית המתים מן התורה, אבל הוא יגיד אבל אני מאמין בתחיית המתים, נמצא תורה שבעל פה, כי כך למדתי בפרק חלק, זה גם בסדר. אבל אם הוא מאמין רק בשכלו, זה כופר. זאת אומרת, הוא מאמין בשערות הנפש. כי יש הוכחות פילוסופיות להישארות הנפש. בזה חקרו כבר קדמונים, שברור שיש אמונה בהישארות הנפש. רואים את הדבר הזה. שהרי אנחנו מוצאים אצל כל האומות, אנחנו מוצאים שקוברים את המתים, ולא משליחים אותם כדומן על פני השדה. ואם אין הישארות הנפש, אז מה זה כל הלוויה הזאת? זה כל העניין שקוברים את האנשים, ועושים להם כאלה מצבות יפות וכו'. בסוף של דבר, הוא מתפרד, לא נשאר שום דבר. והתשובה היא בגלל שבאמת זה מושרש מאדם הראשון, היסוד של האמונה בשערות הנפש. אז לכן למרות שהגוף מתפורר ומת, אבל יש זכר לאדם, כי אדם יש לו המשך. וזה מופיע הרבה גם אצל האומות האחרות באופנים שונים. זה אפילו אצל עובדי אלילים, אתם יודעים. גם אצל עובדי אלילים, אז יש אמונה בשאול. זאת אומרת שיש שערות הנפש. אלא מה? אצלם מי שיורד שאול לא עולה משם.
יש להם מושג של שיעור, הפתח שמור, ויותר אי אפשר לצאת משם. אבל יש שירות הנפש. כמובן, הכל אבלים, אבלי אבלים. אבל רואים שהיסוד הזה, שירות הנפש, היה גם אצל אומות העולם, כי זה מיסוד אדם הראשון, הם קיבלו את האמונה הזאת, אפילו עובדי אלילים. אבל אז לכן זה לא מספק. אבל אם אתה מאמין מכוח חז"ל, ככה יש שרוצים להגיד, לבאר את השיטה הזאת שכתובה כאן ברש"י. אבל באופן פשוט הגרסה, כך אומר באר שבע, האומר את תחיית המתים. מי שכופר בתחיית המתים. בסדר? אז זה הראשון. השני, זה אומר אין תורה מן השמיים. הוא לא מאמין שהתורה ניתנה בהתגלות. אפילו שהוא יגיד שהתורה היא חכמה מאוד. ואין חוכמה כמו התורה. ואין חכם כמו משה רבינו. אבל לא הייתה התגלות. כבר אמרתי לכם, ואם לא, אני אגיד את זה עכשיו, שאני חושב שזו הנקודה הכי מהותית. זאת אומרת, בדרך כלל יהודים, רוב רובם של היהודים, מאמינים שיש אלוקים. יכולים לקרוא לזה כוח עליון. איך שיקרו הדבר הזה? הם מאמינים שאנחנו פה לא איזה מוטציה של המבות, של איזה תאים שהגיעו לפה מחלל חיצון, איזה חד תאי שמזה התפתח במוטציות, בן אדם, נבון, חושב. זה לא יכול להיות. זה כבר מבין שזה שטות והבל, זה תיאוריה מלאת חורים. מי שעוד נשאר בתורה הדרווניסטית הזאת, הוא מפגר לגמרי. היום כל זה מנופץ, זה הכל, זה ברור. זה ידוע שזה תורה מלאת חורים כמו גבינה שוויצרית. זה לא פשוט, זה פשוט שלא. אבל השאלה היא, התורה מן השמיים. האם הייתה התגלות אלוקית? זאת אומרת, אתם מאמינים שיש כוח עליון. אבל שלקדוש ברוך הוא אכפת מאיתנו, שלקדוש ברוך הוא נתן לנו חוקים יותר מזה ומצוות שנלך, זה קשה לקבל, או שקשה או שלא נוח. אז לא מאמינים בתורה מן השמיים, לא מאמינים שאתה התגלות, כי אם אתה התגלות אנחנו חייבים, לא רוצים. וזה התאום. אז זה התאום. התאום של החילוניות, הוא מה שאני אומר, אם אתה מאמין בתורה מן השמיים, יש לנו בסיס משותף. אם אתה לא מאמין בתורה מן השמיים, אין לנו בסיס משותף. אנחנו יהודים כמובן, לא, זה התכוונתי, מבחינת דיבור, אין לנו דיבור משותף. אפילו אתה מאמין במציאות אלוקים. כי העיקר הוא התורה מן השמיים. ברגע שעברנו את הגשר הזה, אז עכשיו הדרך פתוחה. ולכן באמת הרבה פעמים מה שעובדים בסמנאיונים השונים של בעלי תשובה, לא עובדים על הנושא של מציאות אלוקים. על זה לא מדברים. מתחילים בתורה מן השמיים. מנסים להוכיח את זה. אחרי זה, תחליט אם אתה רוצה להיות דוס או לא. אבל לשם אני יכול להביא אותך, שהתורה אמת. שהתורה ניתנה. אם עברנו את זה, עכשיו הדרך פתוחה. עכשיו תבחר. לפני זה אתה משולל בחירה. משולל בחירה במובן הזה. אם אתה לא מאמין בזה, אתה לא מקבל את זה, אז אין התחלה בכלל. אין לנו מגע, אין שום דבר משותף. הנשמה, התכוונתי, אבל אין לנו שיח ודיבור. תבוא לסמינריון. לא, אפשר להוכיח. הם מלאים בהוכחות בזה. עובדים על זה, יש הוכחות. אז זה הדבר הנוסף. אז אלה השלושה שמופיעים כאן, והאפיקורס. כפי שכבר אמרנו, האפיקורס הוא באופן פשוט, זה מי שאומרים במציאות אלוקיה. האפיקורס זה מושג הרבה יותר רחב, אנחנו נראה את זה ברמב"ם. מה זה באופן פשוט הרב? אה? באופן פשוט. לא מבין? באופן פשוט עד פעם, אפיקורס. כתוב מפרש בגמרא. למה רש"י אומר מפרש בגמרא? אה? אני שואל שאלה. כשכל פעם רש"י כותב מפרש בגמרא, למה הוא כותב? אם אתה לא מפרש, למה אתה כותב את זה? מה הכלל? יש בזה כלל. כל מקום, תדעו לכם, בכל מקום שרש"י כותב, באיזשהו מקום שהוא בדרך כלל מפרש בגמרא, הוא אומר, תשמע, אתה עכשיו קופץ מהמקום, כן? כי אתה לא מבין מה המילה הזאת, מה זה אפיקורס. אומר לך הרש"י, אם זה היה פשוט הייתי אומר את זה עכשיו, אבל זה הרבה יותר מורכב ורחב, קטר לי זהיר. קטר לי זהיר, הכוונה היא תמתין מסבלנות. אז לכן, אני אמרתי כבר, שאפיקורס באופן פשוט, זה הכוונה היא מי שכופר במציאות אלוקים. יש שום זה השם אפיקור. אפיקור היה חכם יווני שהוא היה כופר. והוא הפך לסמל של
זהו. אבל אם הוא אמר מפרש בגמרא, סימן שהוא מבקש לנו להמתין בסבלנות, נקווה שנגיע ונראה מה זה אפיקורס. עכשיו, זה חכמים אומרים. רבי עקיבא אומר, אף הקורא בספרים חיצוניים, בספרים החיצוניים. מה זה הספרים החיצוניים? מה? מפרש בגמרא. בדיוק. לכן רש"י אומר, אני לא יודע מה זה, נכון? אנחנו עכשיו מתחילים ללמוד, אנחנו לא יודעים מה זה. תמתינו בסבלנות. מה זה ספרים החיצוניים? אבל לכל פנים, זו שאלה מאוד מעניינת. מי שקורא בספרים חיצוניים, הספרים יחלט עולם הבא? הוא רק קורא בספרים החיצוניים? נניח זה ספרי מינים, זו אחת ההגדרות. אז למה יחלט עולם הבא? אז מסבירים שבדרך כלל, טבעו שמי שקורא בספרים הללו, שהוא מגיע לכפירה בדברים, לאותם דברים שנמנו קודם. אז רבי עקיבא מרחיב את המעגל. רבי עקיבא לא מחכה לזה שאתה כבר תכפור במציאות השם, בתורה בין השמיים וכן הלאה. אומר, אתה סולל על עצמך את הדרך אל התהום. כבר שם, אם אתה לא עוצר, אין לך רבה. אף הקורא בספרים חיצוניים. סייג כאילו? מה? זה בעצם סייג של הספר. כן, זה הרחבה. זה הרחבה. והלוחש על המכה, רבי עקיבא אומר עוד דבר, והלוחש על המכה, ואומר, כל המחלה שעשיתי במצרים, נשים עליך כדי השם רופאיך. באמת שואלים, מה זה הדבר הזה? מה זה התוספת הזאת? אז רואים, זה ביזוי של התורה. זה ביזוי של התורה, וצריך לומר את הדבר הזה בדור שלנו, שהדור שלנו הוא דור של סגולות. וזה סגולה. זאת אומרת, לוקחים את התורה ועושים ממנה סגולה. שזה ביזוי של התורה. ואחד הדברים הנוראים ביותר זה מי שמבזה את התורה. וכפי שנראה את זה בהגדרה של אפיקורס, בהגדרה הרחבה שלו, זה מי שמבזה תורה, הוא מי שמבזה תלמידי חכמים, כל זה בכלל אפיקורס. אבל דברים באים ביחד, מי שקורא ספרי מינים, אז הוא בסוף מבזה תלמידי חכמים. וצריך הדבר הזה, השאלה היא צריכה להיות מה הגדרה הלכתית, אבל אנחנו צריכים לדעת, השאלה היא איזה ספרות אנחנו קוראים. אם אנחנו קוראים ספרות שהיא מליבה אותנו לעבודת השם, שאנחנו מקבלים חשק ללמוד תורה ויראת שמיים, או שאנחנו קוראים ספרות שהיא מביאה אותנו לכך שאנחנו נבזה את התורה, נבזה את תלמידי החכמים, ואפילו קוצו של יהוד. ולמה הזכרתי את קוצו של יהוד, אתם יודעים? מי שיודע מה זה קוצו של יהוד? זה אתם יודעים, אבל מה זה קוצו של יהוד? חוץ מזה שזה קוצו של יהוד. זה אנחנו יודעים. שמעתם על החוברת, על הסיפור קוצו של יהוד? נו? לא יודעים? קוצו של יהוד זה ילג. זה אחד מסופי ההשכלה כתב סיפור קוצו של יהוד שגרר את כל צירי ישראל לכפירה. ונקרא הסיפור קוצו של יהוד. ונפלא. ופעם כל הצעירים קראו אותו. ילג. סופר ההשכלה. יהוד למד גורדון. יהודי לגמרי, גורדון, ששמו בריכה מפורסמת, רחוב, חוף, אל תגיד זה מישהו אחר, זה ילג. אל תגיד גורדון הוא פה מדגניה, הוא איש תורה ועבודה, הוא איש העבודה. ילג הוא סופר מהמשכילים, והוא הוציא הרבה לכפירה, תוצאה מהספרים. אתם צריכים לדעת שההשפעה של הסופרים של ההשכלה במאה הקודמת ולפניה, למניינם, הייתה עצומה. חוברות הללו היו מתפרסמות והם פשוט המיתו בארץ שלהם רבבות, רבבות של יהודים באירופה. ניסו את קונטרה, לא הצליחו. לא הייתה קונטרה. לא הייתה קונטרה. רב כותב, אז אין לנו ספרות. וספרות ההשכלה עשתה שמות. היו קמים בבוקר, כל העיר, כל העיירה נהיו פתאום פוקרים. מכמה חוברות כאלו. כי הם היו מאוד מוכשרים, הם ידעו תמיד לקחת את קוצו של יהוד ולעבד אותו, ולקחת את העניינים הרגשיים ולקחת את הדברים האלו, את המקרים שכאילו כביכול התורה לא, אין בה רגש, והיא מתנה חס ושלום לחלש וכימה מלדת את האנשים וכן הלאה. כיצד דבר זה הסיפור של קוצו של יהוד, איך על קוצו של יהוד, איך אתה הורס חיים וכן הלאה. ועד היום כל מה שיש היום בתקשורת החילונית וכן הלאה נגד תורה, הרבה פעמים זה סוג של ביקורת כזאת. לקחת איזשהו משהו, לעשות מזה, כאילו זה הכל כמובן מתוך מבט עוין.
זה דבר אחד. אבל מצד שני, צריך לדעת, זה הצד השני, שיש גם הרבה אנשים שמכונים דתיים, שהם מחללי שם שמיים, שהם מוציאים את דיבתה של התורה, בהתנהגות שלהם, במעשים שלהם, וגם כאן, עושים מהתורה סגולות. לוחש על המכה, כי אני השם עובדך, וסגולות. אתה מחלק חוטים אדומים, יש כאלה, ואת כל הגדולים גורים תוך הדברים הללו, מוכרים חוטים אדומים, ושמן סגולות, ויין כזה, והתורה כולה הפכה להיות סגולות. תורת חיים! זו התורת חיים שחדש בחור נתה לנו, שזה חיים, חיים, חיים לנשמה, עשו ממנה סגולות. מה שצריך לבכות. אז זה מה שכתוב כאן, זה הביזוי של התורה. ויש ביזוי של תלמידי חכמים, גם כן. אין כבוד תלמידי חכמים. אז כל זה, כל זה קשור לדברים הללו. הרב במקום הסגולות? מה פתאום? מה זה הקמיות האלה? מה זה הקמיות? זה הקמיות, על זה אני מבוכה. אתה שואל אותי מה זה הקמיות? זה לא סגולות. אתה מעלה פה שני דברים שנפרדים. בעלי תפילת צדיקים זה משהו אחר. זה סוגיה. סוגיה אחרת צריך לדון בה. אגב, הגאונים, אני לא רוצה לדעת, זה התפתחות. הגאונים התנגדו לזה, הרמב״ם בכלל התנגדו, זה התפתחות. אבל גדולי ישראל, כל גדולי ישראל, זאת אומרת, אנחנו הולכים וכן הלאה. הולכים, מה? זה משהו, זה נכון, יש דבר כזה וכן הלאה, וזה לא סוג סגולות אחר. יש סוג של סגולות שהן בקדושה, זה ברור, זה משהו אחר. זה ידוע בתורת הרב. זה יודעת מה, נו, מה, דיברתי לסרטי, דיברתי למה? כשהיה סגולה, רב צביוד היה רחוק לגמרי הדברים האלה. רב צביוד לא נתן לספר סיפורי מופתים על הרב. לא נתן. הוא מספר רק בפורים את הסיפור על הדיבוק ביפו. שמעתם הסיפור הזה? לא שמעתם? עונג שבת. עונג שבת. תכניסו את זה לרשימה. מה? אין מקום, סגרנו? תעביר את זה לזמן קיץ או שנה הבאה, לא יודע. אז זהו, זה הסיפור. אז הוא לא נתן. למה הוא לא נתן? כי אנחנו תלמידי רבותינו מכוח התורה שלהם, יראת שמיים שלהם, המידות שלהם, ולא המופתים שהם עשו. אני שייך לחסידי קוצק. הרבי מקוצק היה אומר, אותות ומופתים באדמת בני חם. יש כאלה שמבוססים על מופתים, וכל הזה הוא מבוסס על המופת ועל הכוחות, ולא שאין כוחות. גזיר צדיק גוזר הקדוש ברוך הוא מקיים. בוודאי שיש אנשים גדולים שממש מרידים את כל העולם, מזיזים את כל העולם. הרבה פעמים יש לסביבם, יש כל מיני גי חזי כזה, כל מיני שמשים כאלו, שמביאים אותם לתאומות נוראים, דבר אחד. ויש הרבה, מה שהרב אליהו זר צדיק קדוש לברכה, היה קורא להם לא מקובלים אלא קבלנים. ומרמים את האנשים, ומאמללים אותם. אז ודאי שיש אנשים גדולים, צדיקים, קדושי עניון, עם כוחות עצומים, בכלל צדיק עוזר הקדוש ברוך הוא מקיים, וכל מי שנפגש דברים כאלה יודע, אשר שזכינו. אבל צריך לדעת, עניין הזה, ומה עבודת השם שלנו? כי כל הסגולות הללו הרי מרפים את הידיים בעבודת השם. שאדם חושב שבמקום שהוא צריך לעבוד קשה, והוא צריך להתאמד, וצריך לתקן את המידות שלו, וזו עבודה מאוד מאוד קשה, של התקדמות בעבודת השם, אז הוא שם קצת כסף, מדליק נרות, אומר איזה משהו, אז גמרנו, הכל יסתדר, מחליף את השם. הרבה נכנס, מחליף את השם. אז הכל יסתדר, הבא היה בשם, לא הבא היה בו, הבא היה בשם שלו. רק מחליף את השם, הוקוס פוקוס, הכל מסתדר. אהוד, אני רוצה להגיד שזה אותה מידה, כי אתה חייבת, אני רוצה להגיד שהחלפת שם היא כן... ודאי שיש, אני יודע שם... אני אומר דברים רגישים, אבל זה הכל נהיה סביב הדבר הזה. זה נהיה פה מחלה של הדור. כתוב, אנחנו מכירים דבר אחד בהחלפת שם. כתוב, מי שאדם חולה, מי שיש לו חולה בביתו, שם זה כתוב. למה? כי נגזרה גזרה על ראובן ולא על שמעון. זה סדר מאוד גדול, לא לכל אחד עושים את זה. באמת מוסיפים שמות. ויש דבר כזה, זה דבר גדול. זכיתם את, אבי היה מאוד חולה. היה מצב מאוד קשה, תקחי תקפי לב. וגדולים אמרו, להוסיף, היה ממש, להוסיף שם, באמת התכנסו אנשים והוסיפו לו שם. הוסיפו לו שם, יש לכם היום שלוש שמות, הוסיפו את השם הזה, ברוך השם. אני לא אומר, זה קשור רק לזה, קשור לדברים אחרים וכן הלאה, אבל זה זמן שבו עושים את זה. ודאי, יש הרבה דברים שבזכותם אנחנו זוכים, שהוא
הוא על מעדן וכן הלאה, וברוך השם מתושש ויצא. אבל צריך לדעת, עושים את זה במסורה, במקרים מסוימים. לא, הכל הולך סביב הדבר הזה, היום. השמות לא מוצאים חן וכן הלאה, אז מחליפים. מה שההורים נתנו זה לא טוב. אני צריך לדעת, כן. לא, יש, ודאי שיש, והשאלה היא, אמרתי קודם, יש הם ויש אנשים מסביבם, אנשים שעושים קסם מכל הדברים הללו, ויש הרבה דברים מסביב העניין הזה. אז לא, ודאי, יש עניין של סגולות וכן הלאה, אז יש מסורות בכל מיני דברים אחרים, אבל צריך לדעת שזה לא העיקר, זה שרוצה להגיד בכל מקרה, זה ברור, זה לא העיקר עודת השם, אנשים תלימו הדבר הזה, ויש גם דברים כאלה, זה בסדר, ו... אני לא עודף את כל הדברים הללו, ודאי, מי אני פחד שאגיד משהו. אבל אני רוצה לדעת לאיפה זה מביא. זה מביא לזה ש, שלא עובדים את השם, אלא עובדים דברים אחרים. וזה מה שכתוב כאן. ערב טוב. תודה רבה.